לטפל, מה נשמע? חוזרים אחרי עוד יום עבודה. כן, אני רואה שאת במצב רוח טוב שם באוטו. משתדלת לשמור על מצב רוח טוב, שמתי שיר טוב במערכת. מה את שומעת? חווה אלברשטיין. הזמרת אהובה עליי. גם עליי. מה את שומעת שם? איזה שיר? קבל. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי. איזה שיר, נשלח. כן, טוב, נתראה מחר. ביי. ביי ביי. קסום, הוא הרס לי את כל הסטלה.